אתה שמח? במקום שיהיו 20 גנים אחד אחרי השני, פשוט חסר עותק. אין דרך לראות אם זה משפיע או לא? אין שום דרך. אפשר עוד טיפה לראות אותו. בן זכר בריא כמו שור, חזק כמו דוב. פרמטרים שמעניינים מתקינים. יש. אבא, אופיר, יהיה לו פינות מעל. כרגע אתם כאילו עולים לסיכון שהוא גרוע, כן? 20%, משהו כזה. 20%? חכי שנייה. מה זה אומר להיות נורמל או לא נורמל? אני אצטרך כל הזמן להיות בפחד וחרדה, איך הוא מסתדר. חיים עוברים בזמן שנתבאסים. זאת החלטה שאנחנו נצטרך לעשות.